יורם אשת, פרופסור יורם אשת. הנושא של ההרצאה שלו על טראומה, צער וחמלה. אני יודע שכל מי שכאן קיבל, קודם כל אנחנו כאן ברובנו חברי הפורום וגם אורחים של יורם, מכרים וחברים שהוא הזמין. אז כולם יודעים ומכירים את הרקע, גם מהמיילים שקיבלו, ויורם יספר מה שרלוונטי וצריך. יורם, השאלות לשמור לסוף, נכון? אני חושב שהכי נכון, הכי יעיל יהיה שאנשים במהלך ההרצאה או השיחה, ירשמו שאלות בצ'אט. בסדר. כן, כן, יש משהו ממש קריטי, שאנשים ישחררו את עצמם וישאלו, אבל אני הייתי מעדיף שאת הרעיון שאני רוצה לדבר עליו בהרצאה הזו, אפשר יהיה להציג אותו בצורה מסודרת, ואחר כך בסוף אפשר יהיה מתוך הצ'אט, אתה או מישהו אחר שיוביל את השיחה בסוף. אני מוביל. אז תוכל לרכז שאלות משם. אז נראה לי הכי נכון כרגע, תשים את האנשים על מיוט, כל אחד יכול לפתוח את עצמו אם זה חשוב, ואתה משם. סבבה. אז כולם כבר על מיוט. רק... זהו. זהו, אני רק אולי אגיד משהו אישי. קודם כל, לבושתי, לא קראתי את שני הספרים, אבל שמעתי עליהם הרבה, ושמעתי על הסיפור של יורם הרבה. יש לנו מכרים משותפים, החבר הכי טוב שלי, אורון, אשתו, איריס, והקשר בינינו נוצר ב-2009, אחרי שהסרט שלי יצא, גחליליות, ויורם, והתחלנו להתכתב, וזהו, יאללה. טוב, אז ערב טוב, ותודה שהזמנתם אותי להיות איתכם. אני מודה שאני קצת לחוץ, כאילו דיברתי כבר הרבה בהרבה מקומות, חוץ מזה שאני עושה את זה באוניברסיטה, את העבודה שלי, אבל הרצאות על הנושאים האלה, דיברתי בהרבה מקומות, ובכל זאת יש איזה רגע שנראה לי שאתם קבוצה שאני לא כך מכיר את אופייה ואת האנשים, אז אני גם קצת לחוץ וגם תהיו קצת סבלניים איתי. אני אנסה היום לחלוק איתכם איזה רעיון או מחשבה או איזה קונספט מסוים שקשור לטראומה מאוד קיצונית שחוויתי לבד ויחד עם המשפחה, שקשורה לפציעה שלי קשה מאוד במלחמת יום הכיפורים ולדברים שקרו אחריה, ואני אנסה לחלוק איתכם איזה רעיון שבעצם התהליך הזה של הכעס הנורא גדול הזה והחרדה הנורא גדולה והכאבים המאוד גדולים האלה שהופכים אותך לייצור מאוד אגוצנטרי, ברגע שאתה מסוגל להשתחרר ממנו ולתת מקום בכאב שלך גם לאדם אחר, הזוכה הגדול מזה זה אתה, כי זה הרגע שאתה מסוגל לחמול על עצמך. בסביב זה בניתי את ההרצאה הזו, ואני פשוט עושה שר של המצגת. קודם היא הייתה, למה אני לא רואה אותה? שר סקרין. סליחה רגע, אני צריך לפתוח את המצגת, כן, איזה שאלה. שנייה אחת רגע. הנה, ואז אני חבר אליכם. ואני עושה שר סקרין. שר. אני לא רואה את זה, אני מתנצל. קודם עשיתי, כעת אני לא רואה. אני לא יודע למה אני לא מצליח. קח לך דקה, בטח תחפש. אני לא רואה פשוט את המצח שלי. אני לא יודע איך לצאת מזה כרגע. תכף. שם סקרים. הנה זה פה. אני לא רואה הרבה, פשוט אז יש לי קצת קצרות, בעיות. קראתי להרצאה לראות את האחר, על כוחה של המרפא של החמלה. זה קצת שונה ממה שאמרתי לגילי בזמנו. וכמו שאמרתי, אני אנסה לחלוק איתכם את
רעיון הזה שהתהליך שבו אתה מסוגל להתנתק מהפרטי האגוצנטרי שלך ולראות אחר, זה אתה. אגב, אם תשתיקו את הרעש ברקע, זה יהיה ממש יקל עליי. והסיפור האישי שלי, זה הכל מבוסס איפשהו על סיפור פרטי שלי, שבו אני אשתמש בשני ספרים שכתבתי, שעוסקים איכשהו כל אחד בדרכו, עוסקים בנושאים שאני אדבר עליהם, ואני אדבר על שני הספרים האלה כאילוסטרציה לרעיון שאני רוצה לחלוק איתכם כאן. אבל הסיפור האישי שלי מתחיל פה, ההרצאה תהיה מאוד, מאוד פרטית. הייתי אז במלחמת יום הכיפורים, זה 18 באוקטובר שנת 73, אתם רואים פה את התמונה של עבדכם הנאמן. הייתי אז ילד בן 23 ואב לילד בן שנתיים, נשוי כבר לנוגה, שיושבת פה ושמקשיבה. הייתי אז מדריך בבית ספר שדה בערבה, והייתי בכוח מילואים שעבר את התעלה של צנחנים, ושלושה ימים אחר כך נפגעתי בראש, במוח בעיקר. מי שיש לו עין בוחנת יכול לראות את הפגיעה בזרוע השמאלית ואת הפגיעה בריאה, ומה שהכי חמור זה הפגיעה במוח, ואתם רואים פה את הרופא שהשאיר אותי בחיים, את דוקטור אלירז. זה מין, מי שיקרא את אדם הולך הביתה, את הספר יוכל לגלות שם את נסיבות הסיפור הזה. עכשיו, אני מוציא את עצמי משותק, הפציעה המוחית היא פציעה נכלולית כזאת, אני תמיד אומר בהרצאות, משתמש במילה הזו, היא מסתרת מעין כי אנחנו לא רואים מה קרה, את הדברים העיקריים שקרו אנחנו לא רואים, ואני מוצא את עצמי בתחילה, אחרי שאני מתעורר בבית החולים, משותק בחצי הגוף, עיוור בהתחלה לגמרי, והיום אני עם ראייה פגועה מאוד, אבל עדיין רואה בסדר, הייתי במין מצב חרדה מאוד גדול, אבל פגיעה מוחית, בגלל שאנחנו לא יודעים מה קרה, ובטח באותם ימים, ובטח האדם שנפגע לא יודע מה קרה, ואז מאותו רגע מתחילה להתגלית, טווח הפגיעה עצמה מתחיל להתגלגל, כמו מגילה שהולכת ונגללת, ואז לאט לאט מסתבר שאני לא מסוגל לכתוב, אני לא מסוגל לקרוא, אותיות לא מתחברות למילים, בקיצור אני לא מבין שום דבר מה קורה איתי, ובעצם אני נדון להעביר את חיי בניסיון להתפייס עם הפחד הגדול, עם הכעס הגדול, ועם ההרגשה שאני הייתי אידיוט מושלם. בניסיון, בניסות הזאת להקנות איזו משמעות לחוויה האיומה הזאת, שפתאום כל מה שהיה לך בחיים נחרב, ואתה לא מסוגל לתת לו איזו מסגרת, להביע איזה תובנות מהסוג שאני מנסה עכשיו לעשות, אין שום דבר, יש רק תגובות חייתיות כאלה, של ניסיון לפתור את המצב שנקלעת אליו. ראשית הדרך שהיא בתחילתה היא כעס מאוד גדול, ובעיקרה ניכור מאוד גדול למה שקרה, וגם כעס גדול שלא ידעתי אפילו להמשיג אותו, לא ידעתי על מה אני כועס, אבל הייתי כעסן ומתפרץ, ומאוד, לא בדיכאון קליני, אבל הייתי עסוק ממשהו מורבידי, כבד שעסוק בדכדוך עמוק עם עצמו, והבעיה הגדולה ביותר היא הניכור הגדול ממה שקרה, אתה לא מסוגל, אתה לא מבין מה קרה לך, וכשכבר מישהו מנסה לדבר איתך, ואתה כל הזמן רוצה שמישהו ידבר איתך, שתוכל להסביר מה קרה, אתה מרגיש כמו פצצת תאונה שלא מסוגלת להתפוצץ אפילו, וכשמישהו כבר בא לדבר איתך, אתה גם צועק עליו. הנה, אני אקרא לכם קטע קטן מתוך הספר, אדם הולך הביתה, שבו פונה אליי הבן שלי, שהוא כבר חייל בצבא, ומין סתם תוהה מה עם אבא שלו, שהוא יודע שהוא נכה מלחמה, אבל מה היה שם? הוא מתקרב, אני זוכר אותך מתקרב מאחורי גבי ושואל כמו מתנצל, אבא, הרגת מישהו במלחמה, שאלתך הולמת בי, כל כך הרבה שנים חיכיתי לגאולה הזאת, שתפתח אתה את דלתי הנעולה הכבדה, שאינני יכול לפתוח לבדי, שתשאל אותי מה קרה שם, ואני מסתובב אליך וצועק, לא עושים צחוק מדברים כאלה. וכתפיך הצרות נשמטות, פניך נסוגים באלבון, הסדק הצער החד פעמי שניסית להציץ דרכו אל תוכי, נסגר ונחתם. מובס וכועס אני מחטף את זק זיכרונות האשם, ושב להסתגר ברגליי הישנים, וכך ננעלו שערי רחמים ותמו השאלות על מה שקרה במלחמה. זאת אומרת, החוויה הראשונה שלי וגם של הסביבה שלי זה מין ניכור מוחלט, חוסר יכולת לגעת בדבר הזה שקרה.
במשך שנים רבות, הייתי, כשהם שואלים אותי מה קרה, הייתי אומר שנפצעתי במלחמה. לקח בערך 15 שנה ששמתי לב שהתחלתי להגיד שאני נכה. ולקח לי עוד הרבה יותר זמן, ורק בסוף כתיבת הספר הזה, אדם הולך הביתה, הבנתי שמה שעשיתי בעצם זה המעבר הזה מפצוע, שעדיין מקווה שהפצעים יחלימו ויחזור להיות מה שהיה קודם, לנכה. נכה זה הוא מצב שבו אתה מודה בקיומו של הדבר. אתה מודה שאכן נפצעת, אכן נהיית הנכה, ואין מה לעשות חוץ מללמוד לחיות עם מה שקרה. אני מניח שהדברים שאני אומר פה נופלים על לבבות שמכירים את החוויה הזאת של חורבן גדול, ואת השאלות האלה שאני מדבר עליהן, גם אתם מן הסתם רבים מכם התמודדתם איתם בחייכם שלכם. ואני חושב שהעבודה האמיתית מתחילה ברגע הזה, ברגע שאתה הסכמת להיות נכה, הפסקת להיאבק על לחזור להיות כמו שהיית קודם, והסכמת להיות מה שאתה עכשיו. ובהקשר הזה, המעבר הזה מפצוע לנכה, ברגע שנהיית מוכן להיות נכה, אתה כבר מוכן לספר לעצמך את הסיפור של עצמך. אתה מוכן להיות הדירקטור, הבמאי, מי שמוכן להגיד, יש לי וחד סיפור, ואני מוכן לספר לכם אותו. ואני מוכן לשבת 5 שנים ולכתוב אותו, ואפילו להדפיס אותו בהוצאת ספרים. ולהוציא אותו לאור בהוצאת ספרים. התהליך הזה מתואר פה באיור השמאלי, האיש הזה שעומד על ספרים, אני חושב מייצג את הרעיון הזה של השתחררות מהכאב, כשאתה כל הזמן עסוק בכאבים הפרטיים שלך, אתה עוסק רק בעצמך. באותו רגע אתה עדיין לא יכול לספר סיפור, אתה יכול לכתוב ספר דוקומנטר, לספר סיפור עם עומק, עם תובנות, עם איזה משהו מטאפורי שמתכתב עם איזה מציאות של מישהו אחר, שזה צריך קצת להתרחק מהכאב הזה. פה הצגתי את זה באדם שמרוחק, עומד על ספרים ומרוחק קצת מהכאב שלו, ומשם אפשר לראות את העולם קצת אחר, עם איזה תובנות אחרות. וזה המקום שבו אתה כותב, אני התחלתי לכתוב בערך בשנת 2005 בערך, לכתוב ספר, שאת אדם הולך הבית, הספר שמנסה לתאר בצורה נרטיבית את החוויה שמה קרה לי. זה הספר שבו אתה הופך לבמאי, זה הספר הזה. הוא לכאורה מין ניסיון לנסח, לעשות מסגור של החוויה הזו הכל כך אמורפית, של אובדן כל היכולות, הרבה יכולות קוגניטיביות, מוטוריות, שיתוק, עיוורון, חרדת מלחמה, חרדת מוות, הרגשה שאני אפס, שאני לא שווה כלום, שאני לא מסוגל לבצע פעולות, ולשים את זה בצורה הוגנת על נייר. והכתיבה הזו, הרווח הגדול ממנה, זה ש... וזה מה שאני חושב ההרצאה תנסה לדבר עליו, המרוויח הגדול זה אתה. כי ברגע שאתה מסוגל להשתחרר מהכאב זה, לספר את הסיפור הזה, אתה מסוגל גם להשתחרר מהכאבים שמנהלים את חייך. אני אתן פה דוגמה. במשך הרבה שנים, חיי נוהלו על ידי מה שקרוי בזיכרון הקולקטיבי שלי, וגם של הרבה חברים שלי אחרים, החיה השרוף. מי שפעם ראה מזוועה כזו לא יוכל יותר לישון בחיים שלו, אני חושב. ודבר הזה שאני ראיתי פעם אחת, ומאז שחזרתי הביתה, הוא התחיל להופיע לי בלילות, בכל רגע של, בכל מיני מקומות של שמחה, של עונג, של רוגע, והיה מאותו רגע מנהל את חיי. בספר אני מתאר את האופן שלמדתי להיפרד ממנו. בלילה אחד, כאשר התיישב בכיסא הקבוע שלו לצד המיטה, חרצתי לחייל השרוף לשון ארוכה וסקרתי לו אותו אצבע משולשת. תראה מה הפסדת, המפסידן שכמותך הילגתי עליו, איפה אתה ואיפה אני, תראה מה נשאר ממך. וכך המשכתי לחרפו ולגרותו במנעמי החיים, עד שהחל להתכווץ ולהתגמד. וציפורניו החלו להרפות, ויכולתי לחוש כיצד עת עת הן נשלפות מתוכי, והכאב הגדול מתפוגג לאיתו. וכאשר פקחתי את עיניי ראיתי שהחייל השרוף נעלם ואיננו, ואני ציפור חופשייה נטולת מחאור. נכון, הוא לא נעלם לתמיד, ובלילות של חושך סמיך אני חש את משק כנפיו הגרומות באוויר, אך אני כבר נכון לקראתו ביד מחבקת,
מאמצו אליי כמו היחצי השני שיצא לתרבות רעה. ובדברי אהבה וחיבור, אני מערה אל תוכי את אסונו הנורא, ורק אז מתפוגגת האשמה הגדולה. על זה נותרתי בחיים. אני חושב שמה שקראתי פה ממצא את כל הסיפור כולו. ברגע שאני יכול לערות לעצמי, לקבל על עצמי את האסון הנורא שלו, אני יכול להשתחרר ממנו, אני יכול לתת לו ללכת, ואני זוכה בחיים. ואני חושב שזה מין, אולי בתמצית, חלק מהדברים שאני ממשיכה לדבר עליהם. והמקום הזה שבו אתה יכול להשתחרר מהכאבים שלך בכתיבה כזאת נרטיבית, מאפשר לך להסתכל באמת במבט חומל מסוים על בני אדם, בחיים, במלחמה. ואת הפרק הזה שמתאר את המלחמה, שהוא חלק מהספר, או שליש מהספר בערך, הוא נפתח בשורה מתוך שירו של אלתרמן, אל תיתנו להם רובים, שהוא כתב ב-1934, ניסיונות במלחמת העולם הראשונה. בשורה ששמתי שם כתוב, בעדי המוות, מפצצות הרעם, איש אחיו רצח מפחד בתמימות. זאת אומרת, בעצם מה שכתוב פה, במלחמה אין אנשים רעים ואנשים טובים, אין הם ואנחנו, יש פה גלדיאטורים ששמו אותם בזירה ואמרו להם, אם אתם רוצים לחזור הביתה, אז תהרגו אחד את השני. תנסה להשתיק את הרעש הזה, קשה לי. אנשים שצריכים לרצוח אחד את השני בשביל להישאר בחיים. ובספר הזה, באדם הולך הביתה, יש איזה רגע שרק בדיעבד, עכשיו אני תוך כדי הכנת ההרצאה הזו, התאמה שלה אליכם, תפסתי שהספר אדם הולך הביתה קיבל את שמו מאירוע מסוים, שתכף אני אדבר עליו, שבו הכרזתי גט פיתורין למלחמה, ואמרתי, זה היה חצי שעה לפני שנפצעתי, אנחנו כבר שבועיים במלחמה בערך, מתוכם שלושה ימים מאוד אינטנסיביים, השאר ככה בערך, אבל זה הרגע שבו אני פתאום רואה, ב-18 באוקטובר בבוקר, בתוך שדה טירס, במרחב שממול חייל מצרי הולך. ולקח לי, ורגע לפני שאני יורה, הוא לא רואה אותי, הוא 100 מטר ממני, אי אפשר לפספס. ורגע, פתאום אני תופס שהאיש הזה הולך הביתה. המלחמה שלו נגמרה כבר. ואז אני כבר באותו רגע שנצר איזה רגע של אינטימיות נורא גדולה שלי איתו, האינטימיות הזו הקנתה לספר אדם הולך הביתה את שמו, כי זה שמו של הפרק שאני מתאר את הרגע הזה. האינטימיות הזאת שלי איתו, זה המקום שאני יכול להיות הוא לרגע. זאת חוויה מאוד חזקה של פתאום, ואתה מרגיש אותה רק אחרי שכתבתי את הספר, הבנתי שהייתי ברגע קרבה מאוד גדול לאויב לכאורה שלי. בספר אני כותב, בשבריר שנייה לפני שאני מושך בהדק, מבליחה מההבנה שהאיש פשוט הולך ביתה, שהמלחמה שלו נגמרה והוא הולך לכפר, לאישה, לילדים, להורים. ובפעם הראשונה מאז יצאתי למלחמה, עולות בעיני רוחי תמונות משפחתי שלי, שעד כה הדחקתי לקרן זווית. אבא ואימא ונוגה וילדי התינוק, בזווית העין לחלוחית. וכשאני נוגע בה, אני מגלה שאלה דמעות. אני מקנה באיש ההולך לביתו, ובקש לעזוב הכל, להצטרף אליו למסע. אז אני עושה להמשך של זה שאני יורה לפני הרגליים שלו, שהוא יברח משם לפני שמישהו יערוג אותו. והיכולת להפנות מבט חומל למישהו אחר, גם היכולת להפנות מבט חומל גם לעצמך. כי בספר הזה, באדם הולך הביתה, ושוב אני מתאר רגעים שכתיבה, שהיא כתיבה נרטיבית, מאפשרת לך לגעת בחוויה טראומטית, בכלים מאוד כירורגיים, מאוד עדינים, שמאפשרים באמת לצאת עם איזה תובנות מאוד חזקות על עצמך, תובנות רגשיות וגם שכליות על עצמך. והמבט החומל הזה שיכולתי להפנות אל החייל השרוף, אצל החייל שהולך הביתה, אותו מבט גם שיכולתי להפנות אל עצמי, כשאנחנו נמצאים מעבר לתעלה, כמה שעות אחרי שצלחנו את התעלה, עברנו אותה בסירות גומי, ואנחנו שומעים בטרנזיסטור חדשות שמודיעים בהן את הדבר הכי מזעזע שיכול היה להיות, שמזה כמה שעות כוחות קומנדו ישראליים פועלים בעורף הצבא המצרי. וזאת חוויה שמצויה, שהיא כל כך מצויה בהפך מה שאנחנו מרגישים, בעצם חוויה של פחד גדול, של ידיעה שאנחנו הולכים למות, שאין לנו
חיילים עלובים לגמרי, פתאום מישהו קורא לנו קומנדו, אפשר לחשוב, הפרק שמתאר את זה קרוי קומנדו בעורף האויב, כמו להלעיג על המלחמה, כלומר הדבר הזה הוא אין בו, גיבורים גדולים אין בו, יש בו בעיקר אנשים שרוצים לחזור הביתה, ואני כותב שם, וכך היינו כולנו כמה עשרות תואי מדבר, נטושים למרגלות זין סגול, צוחקים מעצמנו, מבקים את הליבותינו, עדיין איננו יודעים שיום הליז באמת נגמר בזין, כמו שתמיד אמרו בצבא, סליחה על עצמו. וזה המקום שאני יכול גם להפנות אל עצמי סוג של איזה מבט שיש בו חמלה מסוימת אליי. והספר כולו, הכתיבה שלו, הייתה מין תהליך של להעניק למתים פנים, לשאול את השאלות של הם ואנחנו, לא לשאול, שאלות, יש לי תשובות ברורות אליהן. אני לא, המלחמה הייתה לי דבר נורא מוזר. לא סניתי אף אחד, למרות שכל אדם מהצד השני רצה להרוג אותי, לא הרגשתי שום שנאה. זה בעיקר פחד מוות, לצאת משם בחיים. ובכתיבה של הספר, פתאום שמתי לב של הפרקים, של החלק הזה שקשור במלחמה, יש להם שמות שמעניקים פנים למתים, לקצין המצרי, לחייל השרוף, לחייל החצוי, לאנשים בלבן, זה אנשים שחלקם ישראלים, חלקם מצרים, תראו את הספר, אולי תבינו את הדבר הזה, אותם חלקים שיצרתי לפחות פסיכולוגית, איזה רגע אינטימי עם אותם אנשים, האינטימיות לא הייתה חלק מזוועה, אבל היא הייתה אינטימיות מאוד גדולה, וכשכתבתי את הספר, נתתי להם איזה מקום, למשל, כשאני בבית החולים ומקריאים את שמות ההרוגים, זה אירוע שאני לא מבין עד היום מה בדיוק היה בו, אבל יקריאו שמות של חללים. בספר אני מתאר את השוכב במיטה ומאזין לשמות ומחפש את החברים שלי. ואז בחלק הזה אני כותב שם, איך אדע כשיקראו בשם החייל השרוף? האם נותר שם לאדם בלי פנים, לגולגולת חלולת עיניים? ואיכן החייל החצוי? גם את שמו כבר, סליחה. גם את שמו כבר קראו, פתאום עולה בראשי דמות הקצין המצרי שהותרתי לגבוע במחפורת. צריך להזכיר גם אותו. כאילו אתה, יש איזה רצון לתת לכולם את הפנים שלהם, ולא להשאיר אותם כמו איזה זיכרונות של זוועה שאין לה, אי אפשר לאחוז בה מרוב שהיא קשה. ואני חושב שבסופו של דבר המרוויח הגדול מכל העסק הזה זה אני. זה מה שאני מנסה גם לומר בכל ההרצאה הזו, היכולת שלי להפנות את המבט לחייל המצרי המסוים ולחייל הישראלי המסוים ואל עצמי המסוים, בסופו של דבר הביא אותי לאיזה מין תהליך של פיוס עם הטראומה שקרתה, עם הנכות שנגרמה לי, לא פשוטה הנכות הזאת, ואיפשהו להגיד, בספר הזה, ואני הולך הביתה, אני אומר משפט שאני באמת מתכוון אליו, אם מישהו היה מציע לי עסקה, לחזור שלם מהמלחמה, אני לא בטוח שהייתי קונה אותה היום. זה אמירה שאני אומר מהלב באמת, כי יש משהו בחוויה הזאת, להיות, לעבור את התהליכים האלה של רכישת מיומנויות קוגניטיביות ותובנות מהסוג הזה שאני מתאר לכם, זה מין דבר שאתה אומר, לא קורה לכל אדם ההזדמנות הזו. אבל הפיוס הגדול, שאני אדבר פה דווקא על הפיוס שקרה אצלנו בבית. לפני תחילת, במשך ספר אני כותב באיזה מקום, שנים שכנה המלחמה בביתנו נוכחת מפקדת. כאילו זה מין אירוע שכולם ידעו עליו, אף אחד לא יזלה לגעת בו, וזה מין באוויר, קיים כמו תפוח אדם הלוהט. נוגה, אשתי, לא רצתה לדבר על זה. ואני רציתי לדבר על זה, אבל לא ידעתי איך לדבר על זה, רק בדיעבד הבנתי, ונורא כעסתי על הדבר הזה. רק כשכתבתי את הספר, הבנתי שהיא הייתה בטראומה לא פחות ממני, מכל החוויה שקרתה שם, ששני ילדים שקרה להם מקרה קשה כזה, והיא גם היא לא יכלה לגעת בדברים, אבל אני לא יכולתי להבין את זה, כי שקוע בכאב הפרטי שלי. כשהתחלתי לכתוב את הספר, ביקשתי ממנה לעזור לי. ונוגה הסכימה, ומה שהיא עשתה, הייתי כל פעם מסיים איזה פרק או משהו, שולח לה, נותן לה, והיא הייתה קוראת ונראה לי הערות בערך כמו שעורך עושה. ועורך, עבודת עריכה, זה עבודה מאוד מרוחקת.
כבוד הכרה של לחתוך, להגיד זה לא טוב, זה כן טוב, זה מרגש, זה אולי תחתוך, זה, לא, זה מיותר וכו'. והתהליך הזה זה תהליך שפתאום מצאנו את עצמנו במהלכו, מדברים על כל מה שלא רצינו לדבר עליו, לא יכולנו לדבר עליו. זה חוויה של פיוס מאוד מאוד גדולה שהכתיבה עשתה אותה בשבילנו. והספר בנוי מקולאז' של קולות, שכל אחד מהם תורם את המבט שלו לסיפור, כי לכאורה מספר את הסיפור אדם. הספר כתוב בגוף ראשון ובזמן הווה. אני מתאר אדם שיכולות הקוגניטיביות שלו פגועות והרגשיות וזה, אז אי אפשר שהוא ייתן תובנות. אז התובנות מוצאות על ידי אנשים אחרים מבחוץ, ואחד מהם מנוגה. ואני אקרא לכם קטע קטן מפילוג של הספר, שאני נוגה מדברת, בעצם זה אני הוא הכותב, זה לא נוגה. הנה אתה מספר לי את מה שרצית ולא, יכול, ולא ידעת כיצד, אני אומרת לעצמי. הנה אני מקשיבה לדברים שהפחידו כל כך ויתמו את ליבי. ואני משתאה איך דווקא מתוך הריחוק באה בינינו קרבה כה גדולה. כאילו דווקא המקום של התהליך הכתיבתי הזה, שיכולנו להשתחרר מהכאב האקוטי, ברגע אחד להפנות מבט אחד לשני, אפשר לנו את ההתפייסות עם, ה, עם, ה, עם הכאב הגדול של חיים. אבל ובסופו של דבר, גדול, כמו שאני אני אתן דוגמה ובכך נסיים את החלק הזה של העיסוק באדם הולך הביתה ואני אעבור הלאה. אני נורא אשמח מי שמדברים ברקע יסגרו. כן, אני לא יודע, אני פה עושה אניות לכולם ורק משאיר אותך. אנחנו יודעים מי זה כי אין לי שפיטה על זה. חמד, אתה יודע מי אלה? תעשה מיות לכולם. אני מסתכל, אני מסתכל על זה עכשיו. חבס, אני לא יודע איפה זה. לא, אל תחפש, תעשה מיוט לכולם, ותשחרר אותם. עשיתי, יורם, עשיתי, אבל... זאת אסור, אני יודע. יד, יד עם הלסות עסמת הגלבק, יד. עם הלסות עסמת. אוקיי. תודה. יש שמע, מוחמד? סמעין, אה, בס חוט עמדק סמת, אנט. על מייקרופון. בסדר, בסדר. אוקיי. אז מה שאני אחזור חזרה, מה שרציתי לומר כאן, שהמרוויח הגדול מהתהליך, זה שאני לומד לחמול על עצמי. ואני אתן פה דוגמה, את הספר הזה שהתחלתי לכתוב, ב-2005 אני אשתיק רגע. תעשה טובה, תשתיק את זה, נו. אני לא יכול להתחרות בהם. אוקיי. אייד, אייד, אם אתה סמענה, חוט המיקרופון על סאמת. אדגט עליו, יסיר אחמר ענדך. אייד, סמע, אייד, סברנה. חלאס, עמלו, עמלו, סאמה, ג'הז. אוקיי. טוב, סליחה, יורם, פשוט יש פה איזה טלפון שאין לנו אפשרות לעשות מיוט משום מה. יאללה. אוקיי. לא, פשוט לא לדבר בטלפון, זה נורא פשוט. אני גם עושה. רציתי להגיד שהמרוויח, הרווח הגדול מהתהליך, זה התהליך של ללמוד לחמול על עצמך, ואני אדגים את זה דרך התחלתו וסופו של הספר. כשהתחלתי את הספר ב-2005 בערך, המשפט, זה הפסקה הראשונה שפותחת את הספר. כאשר אני חושב על ילדותם של בניי, עובר בי צער גדול של החמצה. על שלא ידעתי לחלוק איתם את עולמי, שלא הייתי להם אבא כפי שאבא צריך להיות, שלב חזק, זקוף ובוטח, צוק סלע להישען עליו. זאת אמירה שהסאבטקסט של האמירה הזו היא שאבא טוב זה גבר גבר ככה, ואני לא כזה. ואילו סופו של הספר, פסקה האחרונה לגמרי של הספר, ואני אשבע לכם, לא תכננתי את זה, זה רק כשסיימתי את הספר, שמתי לב לה, והתחלתי לדבר על הדברים האלה, שמתי לב לדבר הזה. לקח לי כמה שנים לזהות את ההתחלה והסוף. אבל הסיום של הספר מתאר איך בערך שנה אחרי שחזרתי הביתה, אני הולך עם, חוזר עם הילד שלי מהגן הביתה. ותקשיבו לאינטונציה של הטקסט הזה.
אתה ניגש אליי ושם בכפי את ידך הקטנה ואומר לי, אבא, אני רעב, בוא ניכנס הביתה. וכך ידך בידי, אנחנו נכנסים וסוגרים את הדלת מאחורינו. בהמשך זה הבית מואר, ואני מפויס, עוד מעט נוגע תחזור מהלימודים, וכולנו נשב ונאכל ארוחת ערב. זאת אומרת, ספר שמתחיל בהבעת עמדה חמוצה מאוד על אבהות, והתפיסה שאבא טוב זה גבר, צוק סלע לשען עליו, מסתיים אחרי 5 שנים של כתיבה, באמירה שאבא זה כמעט אמא. הוא מאכיל את הילד שלו, הוא רך יותר, הוא עגול יותר. אם תרצו, זה כל הסיפור שקורה בתהליך הזה שבו אתה מוכן להשתחרר מעמדת הכואב והכועס, ומנסה לספר סיפור נרטיבי, המרוויח הגדול זה היכולת שלך לעבור איזה שינוי עם עצמך, שהוא שינוי תפיסתי, שאומר, אני אבא טוב, ואפילו אני כמו, מאכיל את הילד שלי, זה סיום הרבה יותר מפויס והרבה יותר, שהוא אולי מדגים את הרווח הגדול מכל התהליך הזה. עכשיו, אחרי שדיברתי על התהליך הזה שעברתי בכתיבה של אדם הולך הביתה, אני רוצה בחלק השני של ההרצאה לדבר על מה שקראתי לו פה בכותרת, מאוטוביוגרפיה לבידיון. אני לפני חודש בערך כתבתי איזה מאמר בעברית ש... תחת הכותרת הזו, ואני אשמח לשלוח את זה למי שירצה, הוא עוסק במה שאני מנסה לדבר עליו בהרצאה. עכשיו אני רוצה לעבור למעבר הזה מכתיבה אוטוביוגרפית על עצמך, לכתיבה שהיא בדיונית לחלוטין על אדם, על אדם, על אנשים אחרים. אם בספר הראשון נגעתי בצער הפרטי שלי, בחורבן, בסוף העולם הפרטי שלי, של המשפחה, והתהליך היה לגעת במהלכו בכאבם של חיילים אחרים, של משפחה שלי, ובסוף איפשהו להגיע לאיזה פיוס גדול עם עצמי. הספר החדש, ציר תמר, גם הוא יצא בהוצאת כתר, יצא לפני בנובמבר שנה שעברה, הקורונה קצת הרגעה אותו, אבל אתם, אני אשמח אם תקראו אותו, אתם ממש מוזמנים. הספר הזה לוקח את סיפור סוף העולם, אבל מעביר אותו, סוף העולם במובן של חורבן חיים, מעביר אותו לזירה של הורים שכולים. פה אני נכנס לשדה שאני קצת חרד ממנו. הספר כתוב מקולותיהם של שתי משפחות, ישראלית ופלסטינית. הוא עוסק בעצם במסע האבל על בניהם המתים של סועד ויוסף משכם, ושל תמר ויהודה מקיבוץ בערבה, שילדיהם קיפחו את חייהם באותה סיטואציה בשנת 1969. והוא עוסק בעצם באחיזה בחיים של בני אדם שנחרב עולמם, בחברה שהיא מאוד מנוכרת להם, חברה שמבקשת למסגר אותם, להגיד להם אתם הורים שכולים, הבן שלכם שהיד, או כל מיני דברים מהסוג הזה, אבל הם, בכאב שלהם, הם חיים במקום שהם לא כותבים נרטיבי, הם בכאב העצום, הבלתי ניתן להרגעה של סוף העולם, והם מסרבים לשתף פעולה, מה שהחברה מנסה להציע להם כמזור. תהיו חלק מהעסק. הקיבוץ, למשל, של תמר ויהודה, זה קיבוץ דמיוני בערבה, עסוק מאוד בשאלה מה קורה, האם ילד שנרצח בפעולת טרור בגיל 13, האם הוא נחשב חלל צהד? זה מה שמטריד את הקיבוץ. וההורים עסוקים בכאבם. אגב, יש שם דבר מאוד מעניין מבחינתי, הצד הפלסטיני קרוי, אנשי הארגון קרויים חבלנים, כי ככה קראו לזה בישראל. עד שנת 69, מי שאיפשהו, סוף 69, כשגילו, מכבסת המילים גילתה שבדיוק זה השם שקוראים בישראל גם לחיילי ההנדסה הקרבית, הנדסה, אז התחילה הפרדה בין מחבלים וחבלנים, אבל בספר הזה הם קרויים חבלנים, אנשי הארגון. אבל יש פה שני סיפורים של שתי משפחות שנחרב עולמן, במידה מסוימת, כמו מה שניסיתי לספר באדם הולך הביתה, השאלה של מה עושים בני אדם
שברגע שיום אחד הם קמים בבוקר, או במקרה של תמר ויהודה, תוך כדי מעשה אהבתם, דופקים בדלת ובאותו רגע נגמר העולם. כחלק מזה, המוטיבים המרכזיים בספר, אני מדבר על כמה מוטיבים מרכזיים בספר, ואז אני אקח את זה לסוגיות הקשורות לסיפורנו פה, לראיית האחר. זה אבל מאוד קיצוני. בעצם הכתיבה הזו ניסיתי להיות כל מיני דמויות שאני לא, גם אישה והורים שכולים, וחבלן מהארגון, וחבר קיבוץ בערבה, וכל מיני דברים כאלה, וזה מין אתגר שמבחינתי הוא קצת לא פשוט, כי אני לא סופר מנוסה, אני לא סופר, לא תופס אותי כסופר, אבל זה היה אתגר שבו רציתי להיכנס לחוויה של מה שחשבתי עליו, החוויה הנוראה מכל, שיכולה ליפול בחלקו של אדם. ואני אקרא לכם קטע קטן שמתאר את האבל, את הצער הנורא גדול, בלוויה של דידי, בנה של תמר. אני קורא להם בראש תמר ויהודה. דרך מסך הגשם התבוננתי בהערצה בקבר המסרב לקבל את קורבנו. תחזיק מעמד, אל תיתן להם לשבור אותך. נסעתי אליו תפילה בליבי, ובטרם יהיה מאוחר קפצתי לתוך הבור ברגליים פשוטות לפנים והתיישבתי בבוץ, תומכת את קירותיו בשתי הידיים. שלא תעזו לגעת, גאיתי בבכי מלמטה. אתם שומעים שלא תעזו לגעת. ואחר כך חבצתי על הקרקעית המרופשת, מגינה על הקבר מפני הארון, מבוססת בבוץ ובוכה. אני לא אתן לכם לשים אותו כאן. הקיתי באגרופים על קירות הקבר וחשתי נוזל חמים ניגר בין האצבעות. יהודה ירד, משך והקים אותי על הרגליים ואימץ אליו בכוח, סופג את בכי בגופו הגדול. עיניו היו חלולות ויבשות, וכך עמדנו חבוקים בבוץ רצפתו של הקבר, עד שעט-עט נכנע גופי והרעד פסק. ולמטה בקניון המשיך השיטפון לרעום באוזניי כל הזמן, מגלגל אדמה ושברי אבנים לערבה רחבת הידיים. המוטיב הזה של האבל הקיצוני הוא מין מוטיב שמופיע לאורך כל הספר עצמו, ואנשים שבו עשויים, מחפשים להם איזה משהו לגעת או להתמודד עם המקום הזה. חלקם של האנשים עוסקים בהכחשה. יהודה אומר, הילד שלי לא הלך לשום מקום. הוא מסתובב כל הזמן עם כדור מעוך שהוא מצא במקום הירי שאולי פגע בבנו. הכדור הזה תלוי על צווארו וככה הוא מסתובב כל הזמן. איפשהו בספר הוא אומר לתמר, יהודה הסתובב והביט בי בעיניים יבשות. יום אחד אמצא על השביל עקבות של גמל ושל איש בנעלי פלדיום ענקיות, ואז ידע שהם באו להחזיר לנו אותו. מאז שהילד מת, יהודה חי בהכחשה מוחלטת, בתקסים מגיים שהוא מנהל. תמר חי על הקרקע. שניהם אבלים בצורה מאוד קיצונית, אבל היא, התגובה שלה לאבל, היא תגובה של ניסיון לחוז במשהו. של יהודה היא תגובה של תלישות מאוד גדולה. וכשהם יושבים בבית הקברות, שבו קבור הילד שלהם, שבו הם קוראים לזה אחוזת הקבר, הוא אומר לה, אחרי שכבר הילד מת, אפילו על מה שיצרנו ביחד לא הצלחנו לשמור, קולו היה עמום ושטוח, והמילים ננעצו בי. לפדתי את ראשו השמוד בשתי הידיים, תסתכל בי, תבעתי בכעס, אתה רק בן 35, ואני ילדה עוד לא 33, אנחנו יכולים לנסות שוב. הוא אפילו לא הרים את הראש, בקשה והניף יד אל אחוזת הקבר, ואמר, אני את חלקי בעולם כבר סיימתי. יהודה מתנהג כמו שבלול שהתרוקן מהתוכן שלו, הוא קורס אל תוך עצמו. תמר, כמו הספר בעצם בנוי ככה קצת, שהדמויות הנשיות הן אלה שגם סועד היא כזו, וגם אילו הגברים הם דמויות ברחניות, שמגיעים לסיטואציה מסוג הזה, הם מתכנסים לתוך האבל, הם לא מסוגלים לגעת בחיים באותו רגע. הדמויות בספר עוסקות באופן אינטנסיבי בריטואלים של אבל. אני, כשכתבתי את זה, חשבתי לעצמי באמת על, וגם אני עם עצמי בניתי לי כל מיני ריטואלים. ריטואלים זה מבחינתי
הדבר שמאפשר להנחיח את המציאות, לתת לה איזה קיום, וההורים, כל אחד בדרכו שלו. תמר למשל, כשהיא נשארת כבר לבדה, אחרי שיהודה גם מת, יהודה מקפח את חייו, משום שהוא לא מסוגל, אני מדבר על זה עוד מעט, לגעת בצער ובכאב. הוא חי את הכאב האקוטי, הוא לא יכול לצאת ממנו, תמר מסוגלת לצאת. ואחרי שהיא נשארה לבדה בעולם, אם הילד מת ויהודה מת, היא נשארה לבדה בקיבוץ. בכל יום אחרי הצהריים, כאשר הורים וילדיהם יוצאים יד ביד מבתי הילדים לבילוי המשפחתי המשותף, ומתשעות הקיבוץ נמלאות בקולות צהלה, אני לובשת את צמלתי השחורה, מרכיבה משקפי שמש כהים, חובשת מגבעת קש שחורה, ושמה פעמיי אל הגבעה, מבקרת משפחתי השוכנת לרגלי מגדל החלוקים, שמזדקר לו מעל לבתי הקיבוץ. זה הריטואל הקבוע שלה, יש לה כל הזמן ריטואלים מהסוג הזה, שגם הילד שלה קבור שם, בעלה קבור שם, וגם אבא של בעלה, סבא אברהם, גם הוא קבור שם, כל אלה תוצאה של האסון שקרה מהילד. שרשרת האסונות שקרו מהרגע שבנה מת. ולא רק ריטואלים, יש אלמנט מאוד חזק של מגיה שמנהלים הגיבורים, בעיקר יהודה. יהודה שלא יכול לחזור לחיים, הוא כל הזמן מחכה לילד, הוא בנה לעצמו ריטואל כזה שהוא כל לילה מבלה בחוץ, על מול ערבה השיטים, הם חיים בקיבוץ, תחשבו על זה משהו כמו יוטבתה, בערבה, מולם יש ערבה גדולה של עצי שיטה, והוא מבלה מול העצים ומצליח להנחיח, להעלות את הבן שלו באוב. הבן מופיע על גמל, אתם זוכרים, הוא אמר קודם, יום אחד יבוא מישהו ויחזיר לנו על גמל, הוא מצליח להעלות אותו באוב, הילד הזה מופיע אצלו בפנטזיות. כל כך חזקות המאגיות האלה שהוא עושה, שגם תמר לרגע מצליחה להצטרף. והנה קטע שהיא קוראה, היא מספרת שם, היא סיפור מסופר מפיה של תמר. לאחר כמה שניות זיהיתי באפלה דיסקית גדולה של אור חיווריאן כעין החשמל, אשר חרגה מבין השיטים וזחלה לאיתה על הקרקע לעברו של יהודה. ולמרבה התדהמה גיליתי איש עטוף בכפייה, עטוי בכפייה, אשר פסם מעדנות בעיבורה של הדיסקית, ומשך אחריו באפסר גמל ברוד מכונף כפול דבשת. בשקע שבין הדבשות ישבה דמות אוורירית קטנטנה, ואדם קפה באוקיי כשהבחנתי שזה היה דידי. דידי זה הילד שלהם. הוא הפנה אליי את ראשו וסימן לי בחיוך שובבי כי אומר, בואי. עכשיו, היא לא באה. אבל יהודה, שממשיך לנהל את המגיות האלה, גם בלעדיה, כי היא לא ממשיכה איתו להיות. יום אחד, הילד הזה אומר לו, בוא. והוא הולך אחריו. והוא הולך אחריו עד לגבול, הם חיים על הגבול, ושם הוא עולה על מוקש ומוצא את מותו. אם תחשבו על זה ככה, זה, וגם בקשר למה שדיברנו קודם על אדם הולך הביתה, הוא עסוק כל כך בכאב הפרטי שלו, הוא לא יכול להשתחרר ממנו, הוא שבוי בכסמן של המאגיות האלה, בסופו של דבר הוא משלם בחייו על חוסר היכולת לגעת באדמה, ואילו תמר זוכה בחיים, ספר אני רק ספוילר נוסף, נפתח בלידה, שתמר יולדת ילד. תקראו, תראו את כל הסיפור עצמו. עכשיו, כמו שדיברתי עליו בחלק הקודם, בספר הקודם, באדם הולך הביתה, גם פה יש עיסוק, ופה כבר, בניגוד לאדם הולך הביתה, פה כבר עשיתי את זה בצורה מושכלת, והכננתי את זה, ניסיתי לתת לגיבורים, בשני הצדדים, להעניק להם שימוש בשפה דומה, או באלמנטים דומים של דיבור. ואני אתן לכם כמה דוגמאות. ושוב, מתוך רצון להגיד שאני מודה שאחד הדברים שהכעיסו אותי מאוד מאוד כשהתחלתי לכתוב את הספר, זה היה ב-2012, אבל איפשהו בדרך, הייתה אמירה של מי שהיה שר הביטחון, בוגי יעלון, שהאבל של אישה פלסטינית על בנה זה לא כמו אבל של אישה ישראלית. ואני קראתי את זה, ואני גם מכיר אותו מהצבא, קראתי את זה והתחלחלתי. איך אדם יכול להגיד משפט מתואב כזה. ובמהלך כתיבת הספר אני מודה שעמד לי בראש די הרבה לתת ביטוי לדבר הזה שהצער והכאב של כולם הוא אותו דבר, גם במלחמה וגם במקומות מהסוג הזה. וניסיתי לבטא את זה בספר.
למשל, במקום שיוסף ובדר, במחנה של הארגון בזרקה, שמופצץ על ידי חיל האוויר הישראלי, הם מגלים שכל החברים שלהם נהרגו בהפצצה. בספר אני כותב, אבל בדר לא הקשיב, הוא עבר בין האלונקות כאחוז טירוף ותלש את הסמיכות מעליהן אחת אחת. כשסיים היו כל חבריי לאוהל מונחים לפניי בשורה ארוכה. נותרנו רק בדר ואני. אני מניח שאצל רובכם הדהד הנה מוטלות גופותינו של חיים חפר, של חיים גור. זה מין איזה, לפחות מי שגדל על האתוס הישראלי, אז זה, כשכתבתי את זה אמרתי, אני רוצה להגיד שגם גופותיהם שם מוטלות. וגם בלוויה של דידי, זרוע ארוכה של קצין צה"ל מבטיח שזרוע ארוכה של צה"ל תשיג את המרצחים. מכירים את הביטוי הזה מהרבה שידורים בטלוויזיה. ובמחנה של הארגון, בזרקה, מפקד המחנה אומר מילים דומות. כעת הם יודעים שידוע הארוכה של הארגון תשיג אותם בכל מקום. שני הצדדים משתמשים באותה טרמינולוגיה. יש להם יצירה דומה של גיבורים, משתמשים בטרמינולוגיה דומה כזו, ועוד רציתי שהקורא יגרום לחשוב על השאלה הזאת, בעיקר הקורא ישראלי, אבל גם קורא פלסטיני. אני מקווה שיום אחד זה יתורגם בספר יתורגם לערבית, אני מודה, אם מישהו מכם יוצא ויוכל לעזור, אני אשמח. למשל, אבו דאוד, משכם, הארגון בשכם, כשהוא בא להודיע סואד, שנביל, הבן שלו נהרג, הוא אומר לה, ככה זה במלחמה, תמיד הטובים הולכים ראשונים. גם אנחנו מכירים את הביטוי הזה, הטובים הולכים ראשונים. ובסופו של דבר, כל גלריה הדמויות בספר, הם כולם קורבנות. פרופסור חורי, הפרופסור של יוסף באוניברסיטת אמן, הוא פליט מירושלים. ודוקטור נאווי, הוא יהודי, הוא אב שקול. והאימהות במפגש של אימהות פלסטיניות וישראליות שמשחקות כולן קורבנות של אותו טירוף. ובספר ניסיתי אפילו לשים את שני הצדדים האלה במילים דומות לכאורה. אחד הביטויים של זה, זה ברית האימהות שחולה בסופו של דבר. הספר בנוי בעצם ממין איזה שני סיפורים שעוברות סועד ותמר. באבל שלהם. במהלך המסלולי האבל שלהם, המסלולים מצטלבים והם יוצרות ידידות מאוד קרובה. סועד, תמר וגם יוסף. ידידות קרובה בלי שהם יודעים, אף אחד מהם מבין ויודע שהם שותפים באופן טרגי למותו, שני הילדים שלהם מתו באותה סיטואציה, והם כולם שותפים באופן טרגי למות הילדים. אני לא עושה ספוילר עוד פעם. אבל אני גם אגיד עוד דבר, יוסף ונביל מאופיינים ברגליים, נעליים ענקיות, 48, כאלה שאתה רואה, אין סיבה לא לזהות, אי אפשר יותר לא לזהות אותם. ועכשיו אני אקרא קטע שבו כאשר מתברר לסועד ולתמר שהן שותפות לאסון הכי נורא שיכול לקרות להן, מה הן עושות באותו רגע שהסתבר שזה המקום אולי לנקום אחת בשנייה, לכעוס אחת על השנייה, דווקא התגובה שלהם איזה מין ברית שהן קורטות ביניהם, תכף נראה. סועד משתתחת לידי ומאמצת אותי אליה. אני רואה בעיניים שלה שהיא כבר יודעת, יודעת הכל. אני רואה בעיניי שעכשיו גם אני מבינה. וברגע אחד, מבלי שנגיד דבר זו לזו, שתינו מתנפלות על החול, וכמו זוג צבי יבשה ענקיים זוחלות עליו תנועות פראיות, דוחפות את עצמנו קדימה בחפות הידיים ומוחות כל זכר למה שהתחולל פה. מה שהתחולל זה שיוסף הלך על החול והשאיר את עקבותיו הענקיות, זה על הגבול. ומהרגע הזה כל מי שיראה את העקבות יכול לדעת שפה היה יוסף ואפשר להרוג אותו. זה ליד הקיבוץ של תמר. אני לא מרגישה כלום, רק חרון אינוני וייאוש. כשאנחנו קמות, העקבות נעלמו, לא נותר מהם זכר. רק שקע ארוך וחלק שהותירו בתנינו שזחלו בחול. השמיים מתקדרים במהירות, גשם מתחיל לרדת ומתגבר מרגע לרגע, ברק מבליח בין העצים וננעץ באדמת המישור. אני אוחזת בידה של סועד, ושתינו מסתלקות משם בריצה, אבל קושי הגיע למחוזותינו. מה שקרה כאן, יוסף, תמר וסועד, מצויים במקום שה...
האסון הגדול התרחש, שנביל איבד, נביל מת, ודידים, את שני הילדים שהאימהות מתו. ויוסף פתאום מבין שהוא היה שותף לדבר הזה. והוא בורח אל הגבול ואין רצות אחריו. והוא מותיר אחריו את העקבות האלה. ומה שהן עושות, הן מוחקות כל סימן שאי פעם היה משהו. ותחשבו על הרגע הזה שבו קורה אסון והמון המון מתכנס ודורש מוות לרוצחים וזה. התגובה של סועד ותמר היא תגובה של ברית, ששתי אמהות, שתי שותפות לאסון שהרס את חייהן. ומה שהן עושות, הן עושות את האבסורד, אני לא יודע אם זה באמת, אבל זאת התגובה שלי הייתה לזה. הן מצילות את הדבר היחיד שנשאר מהמציאות שהן היו בפעם, שהייתה להן פעם, וזה יוסף. כל מה שנשאר, אין יותר. סבא אברהם מת, יהודה מת, דידי מת, סועד, אלמנה, בנה מת, היא לבדה בעולם. והיא עוינת למקום שהיא חיה בו, המקום שהיא חיה בו עוין אליה, אותו דבר גם לגבי תמר. כל מה שנשאר להם זה שתיהן אחת לשנייה ויוסף. והן מעדיפות לשמר אותו. שתיהן פועלות בשביל לשמור, להציל את הילד. הדבר הזה חוזר על עצמו בסיומו של הספר, כשקצין הצבא באואר, מין איזה דמות גרוטסקית כזו שכל הזמן מרחפת ברקע שהיה חבר של יהודה, איזה קצין מגוחך כזה, שבא להודיע לתמר, תשמעי יופי, סוף סוף גילינו מזה, אנחנו יודעים מזה יוסף, אנחנו הולכים להורג אותו. בסוף הוא פוגש אותה בבית הקברות שבו קבורה המשפחה שלה. כי שם היא עובדת, זה העבודה שלה. היא, אחרי שהבן שלה מת וכל האחרים מתו, היא נשארת, זה עבודה שלה בקיבוץ, היא הנויניקית, והיא גם מטפחת את בית הקברות. ואז היא תופסת לו את הראש וצועקת עליו, הנה לך מה שיצא מכל ההרג הזה, כיוונתי בכוח את ראשו אל הקברים, האחד אחרי השני. הנה לך דידי, צעקתי עליו, הילד שלי שמזמן היה צריך להיות לו בר מצווה, והנה יהודה שהיה חבר שלך, הוא פעם אמרת שהציל לך את החיים, והשד יודע איזה מלחמה, והנה לך סבא אברהם שלא עמד בהיפוך סדרי עולם, ומת משברון לב, אחרי שהילד שלו והנכד שלו מתו טרם זמנם. אז אני לא רוצה עוד. החזקתי את עצמי בכוח, לא הייתי מוכנה לבכות לפניו. די, די, מספיק, צעקתי. הוא עמד מולי בעיניים מושפלות, ואני שרפתי מלחמה. ועכשיו אתה הולך להישבע לי, סיננתי אליו, שתזרוק לזבל את כל המודיעין המפואר שלך, זה שאספת בשבילי הטשטוש, ושתקרא את התמונות לחתיכות, ושתשכח מהכל. אתה יודע, אתה לא יודע כלום, אתה לא ראית כלום, ואם תעז לגעת בילד הזה, נוספתי אליו בתמונה, אתה שומע, אם פעם אחת תעז לגעת בילד הזה, אני אשבעת לך שיבוא לך בחלומות, ויותר לא תשען עד היום האחרון של חייך. כשאני קורא את זה, אני לרגע נזכר בספר אדם הולך ביתה, שבפרק הקרוי אדם הולך ביתה, כשאני בו מתאר את הדינמיקה האינטימית שיש לי עם אותו חייל מצרי, שאני לא יכול לפגוע בו, אני כתבתי שם גם את המשפט, די, עשינו מספיק נזק. יש את הביטוי הזה גם כמו די, די, שתמר צועקת. די, מספיק עם זה. זה מין סוג של צעקה שאני מנסה להגיד לעצמי הרבה שנים. אז סיכום, נפתחתי שזה שעה בערך לפי פחות. אני חושב שמה שרציתי להגיד לכם פה, לחלוק איתכם את המחשבות שלי, היכולת לחמול, להביט בזולת, מאפשרת לך בסופו של דבר להרוויח את הרווח הגדול, שזה לחמול על עצמך. ואם הצלחתי להגיד משהו בדבר הזה, אז זה היה שכרי הגדול. אז עכשיו אני אוריד את המצג, ואז אני אראה אתכם שוב. תודה רבה. תודה רבה לך, יורם. אני קודם כל מאפשר לאנשים... אני אקריא לך קצת מה שכתבו, אבל לפני כן אני רוצה לנצל פריבילגיה שלי ולשאול אותך ראשון או לומר משהו בעצם. אין לי משהו לשאול, אבל... לפני כמה שנים קראתי ראיון עם מישהי שהיא עברה תאונה מאוד קשה, תאונת דרכים, ונקטעו לה שתי הרגליים. והרעיון איתה היה בדיעבד, זאת אומרת, כבר התאונה קרתה כמה שנים קודם לכן, והיא אמרה שזה הדבר הכי טוב שקרה לה.
שכמו שאתה אומר, זאת אומרת, היא לא הייתה מוכנה בשום פנים ואופן להחליף ולחזור ולהיות, להחליף את מה שקרה, ושינה לה את החיים, למדה להעריך את החיים, פתאום היא עושה כל כך הרבה דברים. וחייב לומר בסוגריים, אני לא כזה עברתי נכויות וכולי, אבל עברתי לא מעט ניתוחים ועניינים רפואיים, ואני בהחלט יכול לומר מבחינה אישית שזה מאוד חיזק אותי. אבל אם אני משליך את זה יותר לעולם שלנו פה, של רובנו, של אנשים שחוו שכול וחוו אובדן, אני מדבר בשמי, יש ימים שהייתי מוכן לוותר על החיים שלי בשביל להיות כמה ימים עם אחי, אוקיי? זאת אומרת, לא מדמיין אותי מעדיף להיות במצב שאני נמצא בו, אלא מאוד מאוד הייתי רוצה שלא. ואת הפיוס צריך, אנחנו כנראה כל אחד מאיתנו מוצא באיזשהו אופן אחר. אז זהו, זה לא שאלה, זה רק משהו שתוך כדי הדברים עלו לי. אני לא יודע אם אתה רוצה לומר על זה משהו, לפני שאני... אולי נפתח את זה, גילי, לשאלות תגובות של אנשים? כן, סבבה. אני יכול להקריא לך, קודם כל אני רוצה לומר לך ש... לא מעט אנשים בפורום יצא שהם קראו, נחשפו, וחלקם הצטערו מאוד שהם לא יכלו, יש גם כמה אנרכיסטים שהעדיפו להיות בהפגנות היום, אבל מאוד שמחו לדעת שהשיחה שלנו מוקלטת. יש שאלה, בינתיים יש כאן רק שאלה אחת ותגובה אחת, אני אתחיל אולי מהתגובה דווקא של רמי אלחנן, הוא היה מנכ"ל הקודם של הפורום. צר לי, זה ריכוז מתומצת של הנרטיב הישראלי ציוני, עם מס שפתיים לכאב הפלסטיני, חבל, פספוס ענק. אם תרצה להתייחס לזה, לא כולנו חברים ב-BDS. ורדה שואלת, איך הכנת את עצמך לכתיבת הספר? מה היה צריך לדעת כדי לכתוב דמויות אמינות? תראה, אני אתייחס למה שאמר רמי בצורה בוטה, בוא נגיד ככה. אני לא ניסיתי לשלם מהשפתיים. ניסיתי לכתוב סיפור, יכול להיות שבאמת נכשלתי בלכתוב אותו, אני מציע לכם לקרוא אותו, ולא להתייחס, או ניסיתי לחלוק איזה רעיון, לא ניסיתי לקרוא לכם את הספר. ניסיתי לחלוק את הרעיון שאם אתה יכול לראות אדם אחר. אני רואה את האדם אחר לא ממקום אינטלקטואלי, אני רואה את זה ממקום רגשי, וניסיתי לכתוב את זה ממקום הזה. אבל כן, אני בהחלט מאמין שאני חששתי מאוד מהסיפורים הדמויות. מה שעשיתי, אחרי שכתבתי את הטיוטה הראשונה, העברתי על הדרך קבוצה של אנשים, דרך עורך ספרותי פלסטיני שקרא, ביקשתי ממנו לעזור לי לחדד את הדברים, להביע דעה או עמדה על הדברים. הוא לא אב שקול, אבל הוא ישב בבית סוהר. העברתי דרך כמה אמהות שקולות, דרך מישהו שהוא באגף משפחות שקולות במשרד הביטחון. ביקשתי לבקש הערות, ודרך כמה קולגות. למשל, אני אתן לרמי לך דוגמה, אני בהחלט ער לזה שאני עשוי להיכשל בהרבה מקומות. למשל, במקום אחד שבו יושב דוקטור נאווי, שהוא אב שקול, היה שם מקום שבנו נפגע מכדור בגב. שאלה אותי עמיתה מהאוניברסיטה שלי שקראה את הטקסט, למה זה מהגב? באמת אמרתי, נכון, את צודקת. אני נכשלתי בזה, אני יודע, אני חושב שאני עשוי להיכשל בהרבה מקומות. אני לא מרגיש שניסיתי לשלם מס שפתיים לכאב הפלסטיני, ניסיתי לכתוב על כאב של בני אדם. יכול להיות שגם שם זה לא, הזירה היא זירה פלסטינית, אני ער לזה שזה סוגיה טעונה, אפשר להוביל את זה למקום אחר לחלוטין.
זירה אחרת לגמרי, ולא לשכול דווקא של הורי. אבל זו הייתה הבחירה שלי. אני, רמי, אני מציע שתקרא את זה, אולי. נתתי לך עותק של הספר, אולי. קראת אותו? אני לא יודע. כי בסופו של דבר, המבחן של דבר... אני יכול להסביר את ההערה שלי? כן, בטח. אני לא התכוונתי להיות כל כך בוטה. אבל הצלחת. אבל אני באמת לא רווה נחת מההרצאה שלך. קראתי את שני הספרים בשקיקה, אני חושב שהם ספרים מעולים ומרגשים ועמוקים, ומבטאים את בדיוק את הדבר שאתה מדבר עליו, את המעבר מכעס וכאב לחמלה ולפיוס. וכשאתה קורא את הספר אתה נשאב לתוכו, ואני מודה שקראתי אותם בנשימה עצורה, את שניהם. אבל בצד השני של הזום הזה יושבים כמה אנשים פלסטינים שאני חותך את הידיים ואת הרגליים של עצמי אם הם הבינו מילה אחת ממה שאתה אמרת. ואני לא בא אליך בטענות, אני רק חושב שההרצאה הזאת, שהיא הרצאה ישראלית במהות שלה, הדשא של הקיבוץ, הבית בערבה, הצנחנים, אפילו הלכת רחוק מאוד והסברת את המעבר מהמילה חבלנים למחבלים, זה לא מספיק בשביל לגלות סולידריות עם מי שאיבדה את הילד שלה במפחי ההשפעה בעיר העתיקה בירושלים. וזה לא מספיק בשביל לחבר את החברים והאחים שלנו הפלסטינים שיושבים ומקשיבים לך עכשיו, והם מחפשים את הסיפור שלהם, והסיפור שלהם לא בא לידי ביטוי במילה אחת ממה שאתה אמרת. מה שעשית, הקראת לנו קטעים מהספר. עכשיו, אני באמת קראתי את שני הספרים בנשימה עצורה, ואי אפשר לעשות מצגת אם לקרוא קטעים מספרות שבה אתה צריך להיות בינך לבין עצמך ולהתרכז במה שאתה מרגיש. וצריך לזכור שכשאתה מדבר, אתה מדבר אל קהל מאוד מאוד רחב של אנשים שבאים משתי חברות שונות, שבאים מאימות, שכל אחד ואחד מהם איבד את הילד שלו, את האח שלו, את הקרוב לו. אין להם סבלנות לקרוא קטעים ספרותיים או לשמוע מישהו מקריא להם את הקטעים הספרותיים. אני מתנצל מעומק ליבי אם פגעתי בך, לא זה מה שהתכוונתי לעשות. מה שהתכוונתי להגיד זה שאנחנו הולכים על קרקע נפיצה, שאנחנו פה מדברים עם אנשים עם מטעני רגש שאין להם התחלה, אמצע וסוף, ושזום כזה שצריך יותר להיות שיחה מאשר הרצאה על ספר, וצריך להביא לידי ביטוי את היכולות של הריפוי ושל הפיוס, אני לצערי מאוכזר. אני מציע שנמשיך הלאה, יורם. שואלת אפרת, יורם היקר, הרצאה חשובה ומרגשת, מאין אתה שואב את תעצומות הנפש? האם... אדם הולך הביתה, יש איזו אמירה, משהו של 30 שנה של פוסט-טראומה ושלושה ימים בשדות התירס, משהו כזה, אבל זו הייתה אמירה לא נכונה. אם הייתי היום יכול לכתוב מחדש, לא הייתי כותב את זה. אני לא חושב, אין לי הלם קרב. יש לי חוויה מאוד מאוד טראומטית, סדרה של חוויות מאוד מאוד טראומטיות, שניסיתי לבנות מהן משהו, ולעצמי, כמעט תנאי קיומי, אני חושב, ואני לא יודע, אין לי תעצומות נפש. אני חושב בעיקר, זה מין תגובה חייתית. כשנוגה למשל, שיושבת פה, אמרה לי שאחרי פציעה, הגבתי בצורה מאוד, הייתי במין חרדה מאוד קיצונית, ואני חושב מה שאת קוראת בפרט תעצומות נפש, זה בעצם יותר פחד גדול ממה שקרה. והניסיון לבנות איזה עולם חדש, עולם עם מושגים חדשים לעצמי, אבל הוא לא בא מתוך איזה, אני לא חושב על עצמי כמין תעצומות נפש, אני חושב על זה כמו מישהו שנורא רוצה לחיות, ונורא מבוהל מזה שהוא לא בן אדם. יש באדם הולך הביתה משפט שהוא, אני חושב, זיקוק לא רע של מהו אדם.
כתוב שם, כי מה הוא אדם בסופו של דבר אם לא שכל חושב ושליטה בדחפים, ואת שני אלה איבדתי. אני חושב שזה די מזקק את החוויה האנושית שלי, שאני לא בן אדם, שלא ידעתי אפילו להגיד את המשפט הזה, היום אני יודע להגיד את זה, אבל אז לא ידעתי, רק חוויתי חוויה של אידיוט מושלם, שכולם מסביב חכמים, היינו אז ילדים בני 20 וכמה, כולם דיברו מילים גבוהות על פילוסופיה, חוכמה וכאלה, ואני הרגשתי אידיוט מושלם. אז תעצומות הנפש האלה לדעתי באות בעיקר מחרדות, יש באדם הנחבא את התיאור מתוקדק של איך לימדתי את היד הדומיננטית שלי, נפגעתי ביד שמאל שהיא הייתה היד דומיננטית ונאלצתי ללמד את עצמי לכתוב, ודרך זה חזרו מיומנויות שהלכו לאיבוד. זה שום תיאור מאוד מדוקדק של איך לוקחים עת ביד ומתחילים לצייר עוד ועוד ועוד, וזה לא תעצומות נפש, זה חרדה, אני קורא לזה חרדה יותר, חרדה יותר מזה, אבל אני אוהב את המילה הזאת, זו מילה ספרותית שמתארת. אפרת, כן. יונתן שואל, לא לשם, לא לצורך השוואות, אבל האם יש לך מושג אם בספרות הפלסטינית יש גם ספרים שעוסקים בנושאים האלה? אני לא יודע. השאלה הייתה גם לחברים הפלסטינאים שלנו בפורום, כן, שעכשיו כן. נמצאים בזום. אבל הם לא הבינו אף מילה, הוא אומר. אבל זו שאלה טובה. לא, מה זאת אומרת, סליחה, מה זאת אומרת לא הבינו? לא, סטאק, לא, כן. כלום, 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 כלום. אוקיי, אני לא יודע איך, אם מישהו מבין מהפלסטינאים... אנחנו... אני רואה את השיחה הולכת בכיוון מבינים לא מבינים. כן, בדיוק. בכיוון אחר. כן, אז אחמד אני נותן לך, אבל אני... רמי שהוא התחיל לדבר, הוא דיבר, לא צריך לדבר, כן, בשמו גם, אנחנו גם חלק מההצעה הזאת. אני, אתה יודע גילי שהתחלנו לחשוב על ההרצאה הזאת, חשבנו אולי בהתחלה שיהיו רק ישראלים, אבל גם החלטנו בסוף גם שיהיו פלסטינים. לא, כל מילה ששמענו אנחנו הבנו, אבל לא הרגשנו כשאנחנו באמת חלק מההרצאה הזאת, אני הרגשתי שאני נמצא בצד אחד, זה הצד הישראלי, אנחנו כפור משפחות שקולות פלסטין-ישראלי, אולי הכיוון שלנו זה אחר לגמרי, אנחנו מדברים על שני צדדים, על שני כאבים, על, על, על כל דבר שנגיד שקורה אצלנו, אנחנו שומעים, אנחנו אוהבים לשמוע, גם להבין, לדע לאן הולך את הכיוון הזה של ההרצאה הזאת. הבנו עכשיו, ואנחנו עכשיו יכולים לדבר, יכולים להגיד כל דבר שאנחנו רוצים, אני נותן גם לחברים הפלסטינים אחרים גם שיגידו, ובטח כולם הבינו מה קרה פה וגם מה נאמר פה. תודה רבה. אבל זה סיפור אישי, זה חוויה, וטוב שכל אחד יספר על החוויה שלו ומה למד ממנה. נכון שהיה הסיפור הפלסטיני חסר בספר או בסיפור עצמו, אבל היה סיפורים על כמה משפחות, היה סיפורים על האיש שכתב שהכאב הישראלי לא דומה ולא לא כמו הכאב הפלסטיני והרבה דברים. נכון, יש מה ללמוד מזה. השאלה שלי לאדון יורם, מה אתה מציע לנו? איזה פרויקט אתה מציע לנו לעשות שאף אחד לא יהיה בחוויה כמו החוויה שחווית אתה? משהו לעתיד, משהו טוב, משהו אתה מציע לנו? אני באמת, זו שאלה גדולה שאני לא בטוח שאני יודע להציע. אני יכול, הדבר שאני יכול לחשוב עליו, אני מאמין גדול שאנשים משתנים בעקבות חוויות שהם עוברים. אני חושב על עצמי, כמי שלמד מה שלמד. נכון, גדלתי בעולם שקרא ליוצא שמאל, אבל רוב החוויות שלמדתי באמת, זה היה רק כשבאתי במגע עם המציאות הזו. ואני
אני חושב שאנשים, אני מקווה שאנשים ילמדו גם בצד הישראלי מתוך ההיכרות עם הצד האחר. אני גם מצטער, אני לא רציתי ליצור, לעשות, אני לא חשבתי שאני יודע לתת פה איזה שיחה בעלת נופך פוליטי או נופך של הזדהות מהסוג. אני יודע לספר על חוויות פרטיות, אתה אמרת את זה, אני חושב, אוסמה. ואני, אין לי איזה הצעה, אני ממש לא מרגיש שיש לי איזה הצעה שאני יכול להציע. מה יכול להיות? האמת, אני הרבה יותר, אם אתה דווקא שמושך אותי לשם, אני די פסימי, אני מאמין גדול שאנשים משתנים רק בעקבות אסונות גדולים. וכשאני אומר את זה, אני קצת קשה לי אפילו להגיד את זה, אבל אנשים, אני לא כל כך רואה את הציבור הישראלי משנה את העמדות שלו בעקבות ככה החיים מזה שישוחחו איתי או איתך או עם מישהו אחר. כשיהיו כדברים קשים, אולי אז אנשים ישנו את תפיסות העולם שלהם. רגע, אבל יש לי שאלה למוחמד, לאחמד, לאנשים אחרים, מתוך לאוסמה, מתוך ידע. האם יש לכם תשובה למה שיונתן שאומרים בסיסי? גילי, שומעים אותי? תודה לאשרף, סמין. תודה רבה. קודם כל, כל התודות ליורם, ולחבלה שלו בהרצאות, ולכל העניין שהיה מעניין הלילה. אבל איך שאני הבנתי, שכל הדיבור היה כאילו באמת שאנחנו לא פורום משפחות שכולות פלסטיניות ישראליות. כאילו שאנחנו מדברים רק על רגשות הצד השני. רגשות האנשים הישראלים היהודים שאנחנו מוזמנים אצלם במפגשים והרצאות. רגע, קודם כל אני שותף בחוויית האובדן. פלסטיני כמוני איבד שני אנשים יקרים על הלב שלו, סבא ואבא, בסכסוך הפלסטיני-ישראלי המסובך. ועבר מחוץ הזה גם בנים ובני דדים עד היום. אני לא יכול לשבת כמו קרימות קנטרול במפגש הישראלי ולדבר תלוי את הרגשות שלהם. יורם אמר משפט מאוד מאוד מעניין וחשוב אלי כפלסטיני. מה? מילת שהיד. הם אומרים מחבל עליו. אני אומר, אין לנו בחברה הפלסטיניות משפט כזה. כולכם מכירים שאצלנו זה קוראים לו לוחם לחירות. זה ברור, ואני לא יכול לדבר כמו ישראלי שגרם לי את הכיבוש וגרם לי את האובדן הזה, לדבר כמו רגשות שלו. הישראלי צריך לדעת שיש את הצד השני, יש פלסטיני, מדבר ערבי קודם כל, יש לו נרטיב, יש לו חוויית אובדן. אתם, הצד השני, אני רוצה להעביר לכם, הצד השני, אתם, הישראלים, שאתם כובשים אותנו, והכיבוש הזה גרם לנו את הפיגועים, גרם לנו את החללים משני צדדים, אני מאמין בזה. אבל באמת, קשה לי להיות פלסטיני, מאמין במקרה הפלסטיני שלי, וללכת למפגש ולקשיב. היה לי פעם, שאלת רם אלחנן, פעם הייתי בהרצאה עם רם אלחנן באוניברסיטה בירושלים, ורמי נמצא. אחרי שסיים את הסיפור האישי שלו ואני התחלתי לדבר, וסיימתי שאלו את רמי. רמי מאוד היה ברור והיה באמת גבר. גבר לא בגלל שאמר משפט טוב בשבילי, בגלל שהוא מאמין בבסיס שלו ומאמין במסר שלו. שאלו אותו, איך אתה מסתכל לאשרף אבו עייש? איך אתה מסתכל? תקשיבו כמה זה שאלה מעניין. הייתה תשובה שלו, אמר להם, זה אח שלי. הוא לא מאשים אותי כמו שהיו מאשמים אותי, אני כפלסטיני טרוריסט. ואם אתם רואים שאני רוצה בהמלצות שלכם לדבר כמו הישראלי שהוא צריך, הוא רוצה לשמוע, סליחה, אני כפלסטיני לא יכול. אני גאה מאוד מאוד בסיפור האישי שלי ובחיים שלי ובחוויית האובדן שלי.
ומעבר לאובדן הזה, אני וגילי ורמי וכולנו, הידידים היקרים, פלסטינים ביניהם, היו ישראלים. אנחנו עושים את המפגשים האלה כדי להגיד להם, תראו, היום מולכם מחזה לא נורמלי. מחזה לא נורמלי, יש פלסטיני, לא איזה פלסטיני, ויש לנו ישראל יהודי, לא כמו איזה ישראל יהודי. שנינו איבדנו, חווינו את האובדן, ומשהו שנלך לנקום, כל אחד מהשני, בחרנו דרך השלום, משהו דרך המלחמה, כדי לא לראות כמוני וכמו עוד משפחות שכולות. ובגלל זה, אני רק רציתי להעביר לכם את המסר, זה מסר חזק. אם המסר הזה לא הלך לצד השני, אז מה תועלת? מה תועלת מהבלסיני נמצא במפגש? תודה רבה לכם. שוקרן. תודה, אשרף. גל רצתה לשתף בעקבות הקריאה שלה בציר תמר לפני יומיים. גל, את יכולה לעשות לעצמך אנמיות? כן, כן. אני רוצה להגיד שהספר מעביר, לדעתי, את המסרים של הפורום. אני, כשקראתי את הספר והגעתי למקום של המפגש של האימהות הפלסטיניות והאימהות הישראליות אצל דוקטור נאווי, אני לא ידעתי מי הדליף ליורם על קבוצות הנרטיב שלנו. זה מעביר אחד לאחד את החוויה האנושית, הבין אישית, בקבוצות שהפורום עושה. ואני חושבת שהספר מעביר בצורה בדיוק מהמקום האנושי ומהמקום הרגשי, ומהסצנה הזאת שאתה הקראת בסוף, אפרופו על, על תמר וסועד, את המסר שכולנו אומרים, שדי, מספיק, כל אחד מחברי הפורום, המטרה היחידה שלו בפעילות זה לעשות משהו בשביל שהמחול המטורף הזה וחסר הטעם ייפסק. ואנחנו חיים במציאות מחורבנת, סליחה על, על הגסות, אנחנו חיים במציאות שהיא איומה, היא איומה לאחים הפלסטינים שלנו, היא איומה לנו כישראלים בעיניי, עם ציבור ש, שהמסרים ש, שיורם מעביר, חרש לשמוע הציבור הישראלי, ואני מניחה שגם בצד השני יש אנשים שדיבורים מהסוג הזה נתפסים ביניהם כדיבורים שלא לא ידוברו, מהמקום שלא רוצה לראות את האחר, בשני הצדדים יש אנשים כאלה. אני רוצה לשאול אותך, יורם, באמת מאיפה בא הרעיון על, ה, על הקבוצה, על המפגש הזה בסוף הספר? אני אענה על זה. אני, קודם כל, תודה על מה שאמרת. אני מוכרח להגיד שבאמת, אני ער לזה, למה שרמי אמר, ואני חושב שאוסמה אמר את זה גם, יש בי משהו שמבטא את הנרטיב, אני לא חושב הציוני, סליחה? את הנרטיב הישראלי. את הנרטיב של הצד שלנו, כן. הנרטיב הישראלי שאני מכיר אותו. אבל בכנות, עשיתי ניסיון, וכנראה לחלק מכם לא מספיק מוצלח, לתת ביטוי לאמונה הגדולה, שגם בצד השני יש אנשים שהטרמינולוגיה שלהם היא דומה, שמשתמשים בצורה דומה במילים, וסובלים בצורה דומה. עכשיו, אבל זה נכון שהכתיבה של החלקים הישראלים האלה יותר, הייתה לי יותר קלה, כי הנופים שאני מכיר והדמויות שאני מכיר, ומתוך הבנה שזה לא פשוט, העברתי את זה דרך אנשים שמכירים יותר, דרך עורך פלסטיני ועוד מישהו ש, פלסטיני שקרא את זה, בשביל לנסות לפחות לא ליפול במכשלות האלה. עכשיו, תחזרי רק, סליחה ששכחתי, גל, מה ששאלת בסוף, כן, ברחתי הצידה. המחשבה, הרעיון של המפגש של האימהות, לשני הצדדים, והתיאור של התכנים במפגש הזה. כן, הזכרתי. זה הפתרון לבעיה ספרותית. בעצם מה שרציתי ליצור איזה מפגש של שני, יש בסיפור שני צירי אבל.
וראיתי בצד שגם שאלה על זה ורדה, נדמה לי, באחד הצ'אטים. יש פה שני סיפורים מקבילים שמתרחשים, אולי בהרצאה לא מספיק נתתי ביטוי לשניהם, אבל שני צירי אבל, הציר של סועד ויוסף מצד אחד, והציר של תמר ויהודה מצד אחר, ששניהם נעים על האבל שלהם ונפגשים בסופו של דבר. המפגש, שאלתי עצמי איך פותרים את הפתרון הספרותי, איך יוצרים מפגש ביניהם. הפתרון שאני יצרתי זה לקיים מפגש של משפחות של הורים שכולים משני הצדדים, וחלק של הספר מוקדש לדבר הזה. שם היו הרבה שאלות אפילו טכניות כאלה, איך מנהלים את זה, עם מתורגמן, בלי מתורגמן. הלכתי כמה מפגשים כאלה בשביל לברר את זה עם עצמי. בסוף יצרתי מצב של שנפגשים ישראלים ופלסטינים שדוברים ערבית ויכולים לשוחח ביניהם, אבל ניסיתי לשקף איזה דינמיקה מהסוג הזה, שמפגישה את האנשים, ששם תמר וסועד יוצרות ביניהן איזה קרבה אינטימי, שמובילה בסופו של דבר להתרה של הסיפור עצמו. ואני מבקש גם שתזכרו, רציתי לכתוב סיפור ספרותי, לא לכתוב, זה לא נייר עמדה פוליטית. יש בו, אם תקראו את השורות האחרונות, כתוב שם משהו מאוד, שניסיתי להסגיר קצת את המקומות שבהם מתוכם אני בא. כתבתי בשורות האחרונות, ואיני יכול לסיים ללא הצעת מבט אישי לסיפור שסופר כאן. מזה שנים רבות, מאז שבתי נכה ופגוע ממחוזות האבדון של מלחמת יום הכיפורים, אני מנסה לעמוד על טבעם של השכול, הכאב והצער. נזקקתי לעשרות שנים של התבוננות בבני אדם שהגורל היכה בהם ללא רחם, כדי להבין שמכל הטרגדיות שעלולות ליפול בחלקו של אדם, אין היום מאסונם של הורים שאיבדו את ילדיהם, ממש לא משנה כיצד מת הילד ולאיזה עם שייך את האם. ואם הזרע הזה שתמנתי בספר, עם בוט וילבלב בלבבות הקוראים, יהיה זה שכרי הגדול בכולם. זה היה ניסיון בכתיבה ספרותית, לא, אתה לא כל כך מנסה לעשות כאלה דברים, אבל זה מין ניסיון, כאילו הקורא, תסמוך על הקורא שיקח את זה לבדו. אבל זה היה מין ניסיון שעשיתי אותו גם באדם הולך הביתה, והשורה האחרונה של הספר, אדם הולך הביתה, אני קורא מתוכה, ואיני יכול לסיים ללא הבא התקווה שבדילמה הנצחית שבין מלחמה לשלום, יזרעו הדברים שסופרו כאן נידה של ספק בליבם של מנהיגים וגנרלים הקובעים גורלות בשם צדקתה של הדרך, ועתיד יגרמו להם להסס עוד שבריר של שנייה בטרם ילחצו להדק. זה שני ניסיונות איפשהו להכניס את העמדה הפרטית שלך, אבל הספר הוא לא ניסיון לכתוב, זה לא נייר עמדה שנכתב בהזמנה של גוף מסוים מביא את עמדתי. העמדות שלי הן אחרות, לא ניסיתי בהרצאה כרגע לבטא אותן, אלא ניסיתי לבטא תובנות אנושיות ממקום אחר, ולכן אני מניח שחלק מהחריקות עשויות להיות כאן, ואני ממש מתנצל אם זה ככה, חלק מכם ירגיש ככה. ולגבי השימוש בטקסטים, אני קצת, שאמר רמי, למה אתה מקריא לנו קטעים מהספר, אני הרגשתי שלפעמים המילים יותר מדויקות, כאשר אתה מנסה, טוען טענה וקורא כמה שורות שעושות אילוסטרציה טובה לטענה הזו. זה פרקטיקה כנראה של אנשי מדע שרגילים לתת רפרנס לטענות שהם טוענים, אבל ככה לפחות ניסיתי במקום הזה לעשות. אני רק רציתי להגיד לך משהו, יורם. כן. מה, מוחמד? כן. אני רציתי רק להגיד ליורם משהו. מהניסיון שלנו, אנחנו גם כחברים בפורום הזה מהרבה שנים, ובטח אנחנו שומעים כל מי שרוצה להגיד לנו משהו, כל מי שצריך להעביר לנו משהו, אנחנו לוקחים, באמת, אני באופן אישי לקחתי אולי כמה משפטים ממה אמרת, ואני שם זה בראש שלי, ואני חושב על זה,
וכל המשתתפים במפגש הזה היום, אני בטוח שכל אחד יש לו את המחשבה שלו, כל אחד יש לו את הרעיונות שלו, וזה משהו טבעי, גם זה משהו בריא, ואנחנו מאמינים בזה, ואנחנו ממשיכים אפילו גם בפורום הזה, בדרך הזאת של הדיאלוג, של הדיבור, ולשמוע את השני, ולחשוב גם על הצד השני. כמו שאמר לך, אולי אוסמה גם, אתה כתבת את הספר הזה על ניסיון האישי שלך, וזה משהו, זה משהו טוב, זה משהו מהחיים שלך, אתה עברת עם זה. אנחנו גם, כל אחד מאיתנו, אני חושב שהוא איבד את הכי קל בחיים שלו, בתוצאה מהסכסוך הפלסטיני ישראלי, אנחנו יכולים לכתוב גם דברים כאלה. אני גם רואה שהספרים שלך והניסיון שלך, לצד הישראלי שאתה מעביר זה, זה הולך טוב, מבינים את זה גם טוב מאוד. לצד הפלסטיני זה קצת ככה, לא צריך להגיד לך לא מובן, זה מובן, אבל מרגישים קצת שזה חסר משהו. אפילו שיש משהו חסר. מה זה הדבר הזה שחסר ששמענו עכשיו מאשרף, ששמענו מוסמה, אני אמרתי משהו, אבל לא, אני לא אומר לך שאתה הלכת רק לצד שלך ב-100%, לא. אתה עברת לצד הפלסטיני, אתה נגעת גם לכמה מקומות חשיבות, שאמר אשרף, שאתה אמרת, שכתבת המילה שהיד וכל זה, המילה הזאת אצלנו גם בפורום, שאנחנו עושים את המפגשים שלנו, שדיאלוג, אנחנו עומדים כל פעם, כשאנחנו אומרים את המילה שהיד, עומדים, מדברים, מה זה, למה אנחנו אומרים אפילו את המילה הזאת, למה אנחנו אומרים חלל, דברים כאלה, אז אנחנו צריך להעביר את כל דבר, זה משהו חשוב לגמרי. עוד דבר באמת, ואני אולי מסיים בזה, בצד הפלסטיני אני אומר לך שיש כתבים גם כותבים ועושים ספרים, אולי דומים לספרים שלך, אבל מה הנרטיב הפלסטיני, מה הצד הפלסטיני, זה הולך גם קצת לצד הישראלי, אבל לא כמו שהישראלי רוצה לשמוע, שוב, לא כמו שהישראלי רוצה לקרות גם. אז יש כאלה גם בצד הפלסטיני, אבל בצד הישראלי שאתה קורא דבר כזה, אתה, אם אתה נכנס לעומק אפילו של הספר הזה, אתה רואה באמת שהוא, הכתב הזה שהוא כתב את הספר שלו, הוא נכנס לעומק של הסכסוך הפלסטיני-ישראלי. יש לי המון ספרים שאני קראתי באופן אישי על הסכסוך הפלסטיני-ישראלי, על הסכסוך הערבי-ישראלי, יש מישהו כתב זה, הוא מעיראק, הוא מעיראקי, יש לו ספר באמת גדול על הסכסוך הערבי-ישראלי, אתה יכול ללמוד המון דברים, כל אחד מאיתנו יכול ללמוד המון דברים על כל הנרטיב הזה, על כל הסיפור הפלסטיני-ישראלי והסכסוך הזה. אז יורם, אני יודע שאולי זה קצת חדש בשבילך עם הפורום המשפחות, אבל תמיד אנחנו, כמו שאמרת לך, שומעים כל מישהו, אפילו מהו איתנו, מהו נגדנו, אז בגלל זה אנחנו ממשיכים עד עכשיו, ובגלל זה גם אנחנו חזקים ביחד, אפילו את השיחות האלה זה קורה אצלנו, וכמו שאמרת לך ואני חוזרת פעם, זה משהו טבעי ובריא. תודה יום. תודה, מוחמד. אז יונתן, אולי קצת קיבלת תשובה. אני אקריא הערה ואני אקריא שאלה קצרה. הערה של ציונה, תודה רבה, מרגש. חשבתי שהסיפור בוודאי משקף את תחושתם של רבים בפורום. רמי בוודאי חש אחרת. חשבתי על התגובות המזעזעות בישראל על האשפוז של סייב עריקאת. אסיה, נכון? אסיה שואלת שאלה אינפורמטיבית. האם הצילום שלך בשטח זה מה שעמוס, הבן של שרה, צילם? לא. לא. זה צילם... איש אחד שנקרא אמנון חורב, שגר בגליל, ורואים שם את הרופא אלירז שנתן לי את החיים שלי בחזרה. אמנון חורב, הבעל של תמר? כן, נכון. נכון. מכירה אותו גם. כשנסתיים, או שאלה... אני אמור לך הביתה מצוי באנגלית גם, מישהו מכם... רוצה לקרוא. אורן, בבקשה. היי, קודם כל תודה על ההרצאה, אני לא קראתי את אף אחד מהספרים, אבל יש פה משהו שקצת מוזר, הספר הראשון אתה מספר על עצמך, זה אוטוביוגרפיה, אני לשמחתי לא נפצעתי מעולם ולא החלמתי מפציעה, ואני שמח ללמוד ושמח להקשיב על התהליך שלך. הספר השני הוא פיקציה, ואתה מספר לנו עלינו.
א', זה אמיץ. יש פה שני פערים שאתה צריך לסגור. אחד זה שאתה מדבר עם שקולים ואנחנו שקולים ואתה לא, ושני שאתה מדבר עם פלסטינים ואין לך כל כך מושג, ו... כן, זה קצת אמיץ בעיניי לספר לנו, להקריא לנו סיפור עלינו, אבל הובטח פה איזשהו... אורן, אורן, הוא גם כתוב מקולה של אישה, ואני לא אישה. נכון, נכון. דיון בפורום, ספרותי כלשהו היום, האם גבר יכול לכתוב אישה? ואני חושב שזו אותה שאלה, האם מישהו, ראיתי פעם סרט שעשה אייל חלפון שנקרא אתה חייב לעשות מזה סרט, שבו הוא מזמין אנשים לעשות סרט על עצמם, ומישהי מופיעה שם, היא אומרת רק אני יכול לשחק בסרט שלי, אף אחד אחר לא יכול להביע את את עצמי. עכשיו אני לא חולק על זה, לא, זאת לא טענה, זה פשוט, זאת לא טענה, יש פה פער בין הספר הראשון לבין הספר השני, ששם באמת אתה מספר לנו על עצמנו וגם על הפגישה, אנחנו עושים את הפגישות האלה. עכשיו, יש עוד הבדל אחד שככה קפץ לי במחשבה, שוב, לא נפצעתי מעולם, אני לא יודע מה זה להיות פצוע, אני גם לא יודע מה זה להיות הורי שקול, תודה לזה, אני יודע מה זה להיות בן שקול, אבל לעומת הפציעה, הכאב וההחלמה, שיש לה איזה תקומה, לשכול אין, זאת אומרת, המוות הוא סופי. והסופיות שלו, אני חושב שזה משהו שאני יודע לתאר איזה כאב שלי, זה משהו שמי שלא חווה את הסופיות הזאת, כנראה שקשה להבין אותה. כי היא סופית, אין לה, אנחנו לא חוברים הרבה סוף בחיים. רוב הדברים הם לא סופיים. ההבדל הזה הוא ניכר והוא כנראה קריטי. עכשיו, לגבי הדבר השלישי, הפער, העניין של שני הצדדים, זה פיל גדול שיושב גם בפורום, ובמקרה הזה אני חושב שעלית על משהו שהוא... קשה לדעת אותו מבחוץ, אבל הוא משמעותי. אני חושב שהרעיון של שני הצדדים, ושכול משני הצדדים, הוא רומנטי, אני שבוי בו, אני מנסה גם ללכת אליו, אני חושב שהפתרון מצוי בו, אבל די ללכת למסיק זיתים, או לכל דבר בגדה, ולראות עד כמה זה לא שני צדדים. אני חושב שהפיוס מצד פלסטיני, הוא סגירת פער הרבה יותר גדולה מהפיוס מצד ישראלי, כי מעבר לזה שהוא צריך להתעלות, על הכאב ועל האובדן ועל סופיות המוות ועל כל זה, הוא לא מצליח למסוק את הזקטים שלו באיזו טענה שרירותית שזה שטח צבאי. וזה קיים. והדבר הזה, גם בפורום הוא קשה, כי הדבר הזה, האמת שצריך, מי שרוצה לחוות את זה באמת, שישתתף, יש מחר מסיק, אם אתם רוצים, אני אתן לכם פרטים, בואו פעם אחת למסיק, לראות עד כמה שזה לא שני הצדדים. והדבר הזה הוא באמת, אני מניח שקשה לכתוב עליו, כי קשה, לא מרגישים אותו. גם מתוך הפורום לא לגמרי מרגישים אותו, ושוב, אני שבוי ברעיון של שני הצדדים, אני חושב שזה רומנטי, אני חושב שזה אחלה, בשביל להאמין ממש בשני צדדים צריך לא ללכת למסיק, ומכיוון שאני הולך, אני רואה שזה ממש לא שני צדדים, וכן, זה פיל שבחדר והוא גם בחדר בפורום. רציתי לציין את זה, תודה. תודה אורן. יורם, אתה רוצה משהו לומר על זה? אני מקשיב ואני... מחכים. לומד ו... לא, אני... קודם כל אני מזדהה עם כמעט כל מה שאתם אומרים פה. אין לי ויכוח על זה. אני חושב שזו שאלה של... אני באתי לספר פה סיפור מסוים, לא באתי להיות... אני... מה שאבל חשבתי תוך כדי שאתה אמרת, אורן, וזה יצא לי להיפגש דווקא עם אנשים... שהשאלה של האם לחיות או למות עומדה בפניהם. אני חושב שזה זה נכון שלמוות, המוות הוא, אין לו, אין בו נחמה. ואני חושב שזה נכון, בציר תמר, בציר תמר אם תקרא, יש שם בדיוק עיסוק בשאלה של אלה שבאים לנחם, וגם באדם הולך הביתה יש פרק קרוי מנחמים, של אותם אנשים שלא מבינים מה זה כאב, מה זה צער, שבאים לנחם אותך. ולא מסוגלים להיות עם האדם, ומציעים לו כל מיני נחמות, מהשמיים ינחמו אתכם, או שלא תדעו צער, וכל המילים האלה. ומצד שני, אני חושב שהדבר שמשותף לשני הסיפורים שניסיתי לספר פה, הוא האחיזה בחיים. זה, אני בעצמי, שהיו לי הרבה שאלות על טבעם, על הצדק בלחיות, אחרי הפציעה שלי, את הטיוטה הראשונה של אדם הולך הביתה כתבתי בערך, אני חושב 20 שנה לפני שכתבתי את הספר הסופי, אבל הגעתי לחצי הדרך והפסקתי כי זה לא היה שווה, אבל
ותכננתי אז שגיבור הספר, זה אני, יתאבד. וכשאני חושב על זה היום, אני חושב שזה הייתה התיאוריה הפרטית שלי באותם ימים על, על החיים, מה הם שווים. שהם שווים יתאבדו. וקראתי לכם את סופו של הספר, אדם הולך הביתה, שבו אני חוזר עם הילד מהגן. זה כמו להגיד, התיאוריה שלי בזמן כתיבת הספר, בסופו של הספר הייתה שהחיים שווים בנאלי המושלמת של לחיות. וכמו שאומר קמי בספר סיזיפוס, של סיזיפוס, למה הוא לא מתאבד? כי זה מה שיש. עכשיו, אני חושב שהבחירה בחיים, שהיא מה שעושות סועד, מה שעושה תמר בספר, זה, ומה שיהודה לא עושה, ומה שגברים אחרים בספר לא עושים, היא בחירה של הרבה אומץ, אבל אני לא יכול להגיד מילה לאף אדם שבחר בחירה אחרת. אני חושב שכל אדם יש לו את הבחירה, ואתם שבאים לפורום בחרתם את הבחירה של החיים, אני חושב, למרות החורבן. מקווה שלא פיקששתי איזה... כן. קודם כל רציתי להגיד שאני קראתי את הספרים רק עכשיו בעקבות הפרסום של המפגש הזה. בנשימה עצורה הגעתי את האדם הולך הביתה סיימתי, ואת ציר תמר אני בחצי, אז עוד לא הגעתי לסוף, אבל אני ממש מצטערת כל רגע שהספר לא ביד שלי, ולמרות כל התיאורים הקשים. מה שרציתי להגיד לגבי הדיון הזה שהיה פה, שלפי דעתי ההסתכלות לנסות להגיד שאתה מדבר בשם הפלסטינים, אני חושבת שזה טעות, כי מה שאני מבינה, אתה כתבת לישראלים. כתבת את הסיפור הזה בשביל שאנחנו הישראלים נסתכל על הדברים קצת אחרת. וכמו שאתה אומר בספר של הראשון, אי אפשר להגיע למדרגה ה-20 לפני שעושים את כל ה-19 לפניה. אתה אומר את זה אחרת, אבל בעצם אנחנו כל פעם צריכים להגיד, להציב מטרה קטנה. הישראלים בשבילם לקלוט שיש עולם אחר מחוץ לגבולות שלנו, זה צעד ענק. ואני לא חושבת שלמרות שאורן אתה צודק ב-200% שהפער שהם צריכים לעשות, הצעד שהם צריכים לעשות הוא הרבה יותר גדול מהצעד שלנו, עדיין יש הרבה ישראלים שבשבילם ערבי זה ערבי מת. הם לא מוכנים בכלל להסתכל שיש שם בני אדם. ואני חושבת שהדרך שאתה עושה את זה כן מקרבת. ולכן אני חושבת שהספר הזה הוא מצוין. So far, עד החצי. אני מקווה שזה יחזיק המעמד בחצי השני, אני בטוחה. טוב, אני מציע לכם, תבדקו, אני מוכן להגיב למה שאמר, סופו של הספר, וזה ספוילר קטן לסוף, בתחילת הספר תמר יולדת ילד. במהלך הספר נוצר קשר מסוים שלה עם איזה חבר של בעלה, המת, משאול. אבל גם נוצר קשר שלה עם יוסף. בסוף הספר, בתחילת הספר היא יולדת, בסוף הספר מופיע, יש פרק הקרוי הנוסע, שבו מופיע אותו ילד שנולד בתחילת הספר. אני בכוונת מכוון, השארתי את זה פתוח. כי השאלה מיד עולה, מי האבא של הילד הזה? עכשיו, אני מציע לכם לקרוא עד הסוף, ואתם תחליטו מי מתאים לכם שיהיה האבא. כי הוא יכול, במקור, בטיוטה המקורית, האבא היה יוסף. מתוך אמירה שהריק, זה לא אמירה פוליטית, זה מתוך איזו מחשבה, כמו סינדרום סטוקהולם, שאישה מתאהבת במי שפגע בה, הוא היחיד שנשאר מהעולם הקודם של תמר, וזה סואן. היא יוצרת קשר איתו, והיא יולדת ממנו ילד. איתו ילד. התגובות שהיו מהמערכת היו קטסטרופליות. אנשים מהיישוב, מה שנקרא, בציבור הישראלי קוראים להם מתונים, שמאל, כאלה, אבל לא יח... זה היה צעד אחד יותר מדי. כמו שאומרים הרבה אנשים, הילד שלהם מתחתן עם לא יהודי, משהו כזה, או משהו מהסוג הזה, סוף העולם. הבן שלי נשוי ללא יהודיה, וזה הכל בסדר מבחינתי. אבל ואני,
עלה לי אז, עקבות התגובות האלה, עלה לי בהיריון, למה אני צריך להגיד להם? זה בדיוק כמו מה שאתם ניסיתם לומר פה, ציפיתם ממני להיות בעמדה פוליטית ברורה, שלא מאפשרת לקורא לקרוא, ותודה על מה שאת אמרת, כי אתה כותב נייר עמדה, אתה סוגר את הקהל, ואתה כותב למשוכנעים, ואני רציתי לכתוב באמת לאלה שאפשר לשנות את עמדתם. רציתי לכתוב סיפור, זאת האמת, לא רציתי לכתוב נייר עמדה, אבל עדיין רציתי שאנשים יחשבו אחרת. והדרך הזו אפשרה לאנשים להגיע לסוף ולהגיד שמי הילד, אולי אני מוכן לקבל שיוספי האבא, כי הפיזיונומיה, מבנה הגוף של התינוק שנולד בתחילת הספר, יש לו את האוזניים של שאול ואת הרגליים של יוסף. עכשיו אתם תחליטו. בסוף, מי האבא? הוא יכול להיות זה, הוא יכול להיות זה, ותלוי בכם. ואני חושב שזה מהמקום שאתה מכניס אדם להתלבטות. משהו קצת בחלק מהתגובות שלכם, ציפיתם שאני אביע עמדה יותר נחרצת, שבכתיבה ספרותית היא פחות יעילה, ואני חושב שגם כשפונים מה שאת אמרת לקהל הישראלי, שאצלו יש אמיתות מאוד חדות ונחרצות. אגב, אני אוכל להגיד לכם שבניגוד לציר לאדם הולך הביתה, שזכה להמונים שקראו אותו, הוא נהיה אפילו רב מכר, ציר תמר לא. ואני חושב שחלק מזה הוא התכנים שעוסקים בו. אנשים לא רוצים לקרוא על שכול, ובעיקר שכול שמעמיד בסימני שאלה את הסימטריה הקדושה. אז פה דווקא השיחה הזאת, דווקא משמחת אותי, כי בעצם מהירה את זה שכן, הייתה הצדקה, מבחינתי לפחות, לא לנקוט עמדה נחרצת. ובקשר לייצוג של צד, אני ניסיתי ככל שאני יכול, ותקראו אותם ותשאלו את השאלה, אם הצלחתי לייצג אישה, או הצלחתי לייצג גורים שקולים, מספיק טוב בספר, לא בהרצאה. זהו. יורם, שאלה אחרונה לפני שנסיים, מה הספר הבא? אני בימים אלה תורח לכתוב משהו שכרגע אני קורא לו בראש אבות ובנים, והוא סיפורם של הוריי שכלום לא ידעתי עליהם ועל ילדותם, והם לא סיפרו שום דבר, היו אנשים טראומטיים כמו כל ההורים של שנות ה-40 בעולם. ועכשיו אני מנסה לבנות, לקחת את ההיסטוריה שלהם ולפברק מתוך זה סיפור, לשתול אותם בתוך עולם שהם חיו בפעם. מקווה שאני אצליח, לא יודע. עוד 10 שנים ניפגש. אני בן 70, אז הרבה זמן לא נשאר. זהו, טוב, תודה רבה. אני ממליץ לכם לנסות לקרוא, כי יש הבדל בין, אני חושב, בין הקריאה עצמה לבין החלק של ההרצאה עצמה. בשם כולנו, תודה. תודה יורם. הספר הבא יהיה כבר על הפורום, וכל החזון של הפורום יהיה בו. באמת תודה יורם. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. תודה, ביי ביי. תודה רבה.